בעיר הזו. העיר הזו. בעיר הזו. העיר הזו. כולם רוצחים בעיר הזאת. טילים כדורבנות. למה באת אל האישה? אחותי נעלמה. אני צריכה אותך, ג'ו. מצאו גופה, דרום העיר. אריה מטריד, אתה תחביר. יש לך צו? צו בבית. צו בו'. אני מעדיף את זה עם הבית על הגב. צריך למצוא רוצח, זהו שורש העניין. אתה חי בסרט, יאו! הכוחה שלך מסובכת במשהו די גדול. אתה לא מבין כמה גבוה זה מגיע. אין לך סיכוי. ככה כיף כקהיר. אם אתה בלש, אז קריסטל זה פפסי. כמו לשים את יוסף על הטוף ובכינור את פסי. מוכני 3, 2, 1 מהרגע הראשון ידעתי, לא יצא מזה שום טוב.